שלחנו את רותם סלע לחגוג עם אפרת גוש, חצי יובל להיווסדה במין מסיבה מאולתרת. שמח או עצוב העסק הזה? תחליטו לבד. אפרת גוש היא קרובה לא ממש רחוקה של משפחת פיטר פן, וכשהיום הזה בשנה מגיע, זו לא ממש סיבה למסיבה. בת כמה את? די, נו, אל תבאסי אותי, אני בגיל שלך, אז אתה יודע. כן? 25. זה קטנות אנחנו. אני כל כך קרובה, זהו, זה הסוף, באמת. This is the end. יש לי עוד שנה אחת, זהו, אני ככה קרובה לגיל הבלוט. היא דווקא שומרת על קשר קרוב עם עולם המבוגרים, כבר שנה וחצי שהיא צמודה למפיק חיים שמש, שגדול ממנה ב-24 שנים, והוא מצידו מצא דרך מעניינת לחגוג. הילדות שחיים קפצו עליי על הבוקר במיטה, ככה התעוררתי בעצם, שזה דרך ביום רגיל לא מהנה להתעורר, אבל היום זה היה מצחיק. איך זה מרגיש לך? ככה בנות שכבר קופצות עלייך במיטה בגיל 25? משהו, זהו. גמרנו. בצילומים למייצבת התכשיטים אפרת קסוטו, בלי המיקרופון, בלי השירים, אפרת עלולה להרגיש קצת חשופה. את עושה פוזות בבית מול המראה לפני שאת מגיעה ליום צילומים כזה? אני יכולה למצוא את עצמי עושה פוזות, אני יכולה להדגים כמה מהפוזות הכי שוות שלי. אנחנו נשמח. אם יום אחד את תרצי ללמוד איך באמת עושים פוזה סקסית, אז אני אראה לך איך עושים פוזה סקסית. תעשי לי... פוזה סקסית? כן, בתור תשובה. אוקיי. בטח מתישהו, אני קולטת שאחד המעצבים יקלוט את שתינו, יקלוט את הפוטנציאל. שילוב מעולה. יאללה, לחיינו. Now I'm